הייתי בבית הכנסת ביום שמחת תורה באותו שבת, ואני רואה אחד שהוא עובד במשטרה, הוא מקבל הודעות ודברים, ואני מבין שיש פה אסון גדול. הדלקתי את הטלפון וקיבלתי כבר את הצו 8. בים ארגנתי את התיק מהר ונסעתי לבעד אחד. הייתי בדיוק בטיול עם הכלב וראיתי הרבה אנשים יוצאים עם מדים לכיוון הרכבים שלהם. לקחתי את התיק של החדר כושר, זרקתי שתי בוקסרים, חיבוק לאימא ויצאתי. הייתי בקנדה בטיול. אני באתי מתאילנד בכלל, ושאלתי על טיסה. אני מוציא את חולצת האננס שלי, מוציא אותה ושם מדים ירוקים. אין שום שינוי, זה אותו דבר מבחינתי. השלושה שבועות האלה זה היה כמו סדיר. צוק איתן הייתי, שירתתי כחיילת, עכשיו אני משדרת כקצינת מילואים. אז אני מרגישה, אנחנו באמת, הגדוד שלי והמחלקה שלי נוגעים ורואים את המקרים המזעזעים האלה, וזה לא מובן מאליו, ובעיניי זה באמת זכות גדולה. החיבוק והאהבה שקיבלנו מהעם, שהגיעו בלי סוף, עם כל מה שהיינו צריכים והרבה מעבר לכך. עושים את המדהים. לחשוב שהמשפחה שלי כרגע הרבה יותר בטוחה, שיש מי שמגן עליהם. לחזור להיות לוחם. ולהרגיש באמת את השליחות, את התרומה.